היה לנו איזה מחסום בשום מקום שמפריד בין בתים פלסטינים לבתים פלסטינים, ובמרחק של איזה 150 מטר מהמחסום, אז היה לנו חסימה של הכביש, שפלסטינים לא יכולים לעבור באותו כביש, והייתה פשוט משפחה פלסטינית, שכל פעם היו עושים את הקניות שלהם, נגיד פעם בחודש או פעם באיזה שבועיים, והם היו באים ככה עם מכונית, שהיו כזה, שאיזה קרוב משפחה, באים עם שק אורז, מלא שמן זית, כל מיני מצרכים, אבל בכמויות גדולות, והם היו באים, זה היה ממש סאגה כזאת, הם באים למחסום, מתחננים, בבקשה, תיתנו לנו להעביר את הרכב, אנחנו תבדקו אותנו, תעשו מה שאתם רוצים, אנחנו סך הכל רוצים לנסוע את ה-300 מטר האלה, כדי להביא את המצרכים עד הפתח של הבית, שהיה נגיד 150 מטר מהחסימת כביש עד המחסום, ועוד איזה נגיד 70-80 מטר או אולי 100 מטר מהמחסום עד הבית של האנשים האלה. ושום דבר, בחיים, פעם אחת לא נתנו להם לעבור.